15 מרחובות, ואני אדבר היום בשם כל ילדי פרויקט מילה. כולנו נערים ונערות המתגוררים ברחובות. כולנו כאן בפה מלא עשינו טעות שטותית כלשהי, בלי לחשוב קדימה או בלי לחשוב פעמיים. כולנו עברנו חוויה לא נעימה, במיוחד לילדים בגילנו, והגענו לתחנת המשטרה. במשטרה עשו עמנו חסד ונתנו לנו סוג של צ'אנס נוסף, כי בכל אחד מאיתנו האמינו וסמכו עלינו שיש מקום ואפשרות לשינוי התנהגות. כולנו הבאנו חרטה על המעשה שעשינו, ולא הגיע לנו לשאת בתוצאה כל כך כבדה, שתהרוס לנו את העתיד. במשטרה הציעו לנו להצטרף לפרויקט שנקרא פרויקט מילה. אף אחד מאיתנו לא בדיוק ידע מה זה פרויקט מילה, מה נעשה שם. כולנו הגענו בפעם הראשונה לפרויקט עם המון רגשות, כמו מתח, סקרנות, פחד, בושה. פרויקט מילה כולל שתי פגישות כל שבוע, במשך 5 חודשים. ימי שני במכון ויצמן וימי רביעי בבית ספר עמל. גנת השוטרת המובילה את הפרויקט יחד עם יונית מהעירייה, ממש לא מצטערת בתוך השוטרת הרעה שמטיפה מוסר, אלא צוחקת איתנו, מקשיבה, משתפת ונותנת ביטחון לגשת ולדבר איתה ולהתייעץ בכל נושא. יחד עם המפגשים במכון ויצמן, זה מעניק ביטחון לדעת שסומכים עלינו ושאכפת למישהו מאיתנו. בימי רביעי, יונית, גנת ואנחנו מדברים ולומדים להתנהל כקבוצה מגובשת. אנו לומדים על הסכנות שיש בחוץ, כיצד לצאת מלכתחילה ממצבים מסוכנים. להבדיל מבית ספר, בפרויקט נותנים לנו את הזכות להשתתף בשיחות ולקבל דעה. השיחות בפרויקט מתנהלות כדיון ולא כשיעור, וזה מה שנותן לנו חשק להשתתף ולהקשיב, ללמוד ובמיוחד ליישם. אנו קיבלנו את הפרויקט הזה באהבה, מרצון ולא מהכרח. שנייה, רוצה. לא, תראי איך כולם מרותקים. בפרויקט למדתי לא לשפוט אף אדם על פי ההתנהגות שלו. מאחורי המעשים כולנו ילדים טובים. אנו מודים מכל הלב למי שנותן לנו את הזכות להיות במקום הזה, את המקום להשתנות ולהביא את הטעויות. לעמוד על שלנו ולא להיות מושפעים מהסביבה. להתגבר, להתחשל ולהבין הרבה יותר. אני מאמינה שכל ילד יצא עם המון כלים ושיעורים לחיים. אני כמעט בטוחה שאף אחד מאיתנו לא יעשה עוד עבירה פלילית בעתיד. אנו כבר המחזור החמישי של הפרויקט, ואני מקווה שיהיו עוד מחזורים של הפרויקט, שישקמו בני נוער, שאין להם כלים להתמודד עם הבית, והם עושים טעויות. לאו דווקא מרוע והתנהגות רעה, אלא מחוסר ידע והדרכה להתנהלות בחיים, מההורים, מהמורים, וכמובן ההשפעה מהחברה הלא נכונה. ותודות מכל הלב, נראה פרויקט מילה. את זה את משאירה לי. היא סיפרה לי בחוץ שהחלום שלה להיות שוטרת. באמת? כן. אז אנחנו נגשים, תראי, החלום שלי היה שיהיה לנו פרויקט מילה כזה, שיהיה כזה מוצלח. עכשיו נשאר רק להגשים את שלה.